מאזין יקר, אינך עומד לשמוע לשיר תת רמה המכיל גסויות. אנשים הנחשפו להקלטה זו בעבר, איבדו את שפיותם, זיכרונם ואת הבתולים שלהם. הזונה להקלטה זו היא על אחריותך בלבד. זין שלי, סטארט ב-NTV, הזין שלך סובב מ-HIV, הזין שלי, ברמה בינלאומית, הזין שלך כמו שלרדים משוקולית, הזין שלי, מסוכן כמו ברטה, הזין שלך, לא עובד בלי פינצטה, הזין שלי, מחשמל בנות כמו שוקר, לזין שלך, אפילו אין זקפת בוקר, הזין שלי, מתקפל לשלוש פאק, ולשלך מתקפל רק הראש, הזין שלי, מתועד בנשיונל ג'אוגרפיק, הזין שלך נראה כמו צעצוע מפלסטיק, הזין שלי, הוא מכונת אהבה, הזין שלך, סתם חזר בתשובה, לזין שלי, יש ארנק מלא בכסף, הזין שלך, מה? שווה לאפס, הזין שלי, יש גם זין משלו, הזין שלך מסכן כל היום לבדו, לזין שלי, יש בציב כמו של סוס, הזין שלך, עוד לא פגש אפילו כוס, הזין שלי, יוצא החוצה ומשפיץ, הזין שלך, יושב בבית ומשפריץ, הזין שלי, 22 סנטימטר, הזין שלך, עוד לא עבד מילימטר, הזין שלי, 22 סנטימטר, הזין שלך, עוד לא עבד מילימטר,